שלום. הפסוק אומר על שאול המלך שהוא בחור וטוב. אין טוב ממנו בכל ישראל. אין טוב ממנו, זאת אומרת אפילו דוד. שאול היה יותר טוב מכולם. גם מדוד. עם זאת, הוא איבד את המלוכה בגלל טעות אחת שאולי גם אנחנו לפעמים טועים בה. מרוב טוב, מרוב שהוא היה טוב, הוא ריחם על אגג, מלך עמלק. אגג כנראה היה איש מאוד מעודן, כך כתוב עליו, הולך מעדנות, אדם אדיב, אדם נעים, אדם מכובד, נראה כמו גרמני טוב. ממש נימוסים מושלמים. תואר באקדמיה. מדבר יפה, קד קידה, כל הנימוסים. ושאול נפל לו הפח. ועל זה אומר לו שמואל הנביא, הקדוש ברוך הוא, מאסך ממלוכה. אתה לא יכול להיות מלך. לא ראית מספיק רחוק להבין שמהגג הזה יצא אמן האגגי. אתה מסתכל על ההווה, אתה צריך לסמוך על הקדוש ברוך הוא, שיודע, שאומר לך, שמרשעים יצא רשע, תפקידך להחריט את הרוע הזה מן העולם. גם כשאתה לא רואה איזה עץ יצמח מהגרעין הזה, איזה עץ תרעלה. דוד, לעומתו, נכשל בדבר אחר, אבל הקדוש ברוך הוא לא העביר אותו. כי זה כישלון מקומי. והכישלון של לרחם על אכזרים הוא כישלון שלדורי דורות, לדורי דורות. אנחנו עכשיו באותו מצב. עם ישראל באותו מצב. הרבה שנים אנחנו ריחמנו על עזה. פשוט ריחמנו עליהם. נתנו להם יתרי עבודה. למרות שהיום מתברר שאותם אנשים שקיבלו מאיתנו יתרי עבודה, הם אלה שסיפקו מידע לבני השטן האלה, לרוצחים, הארורים. נתנו להם חשמל, הם השתמשו בנגדנו. נתנו להם מים, השתמשו נגדנו. נתנו להם בטון וברזל, כל מה שקיבלו שנים להצמיח. כן, השתמשו במקום להצמיח תבואה, השתמשו בזה ולייצר בזה חומרי נפץ. כל מה שריחמנו עליהם, בא נגדנו. אנחנו צריכים ללמוד לקח. המרחם על אכזרים, זה אכזריות הכי גדולה שיש. זה אכזריות על רחמנים. אסור לרחם על אכזרים. כתוב במדרש, סיפור מעשה, כנראה קשור לימינו, קשור לגאולה. סיפור נשמע כמו משל, אבל הנמשל מאוד ברור. מעשה באחד, שראה שתי ציפורים מתקוטטות, והקצתה ככה היא. התעצמה, ואחת מהציפורים נתנה מכה חזקה במקור, בראש חברתה, והרגה אותה. לא התכוונה להרוג אותה, אבל זה מה שקרה. היא מנסה לקרקר סביבה ולדחוף אותה ולעורר אותה ולא מצליחה, והיא מבינה כבר שהיא מתה. ואז היא הולכת לאיזה עץ סמוך, כותפת ממנו איזה ענף במקור, באה עם הענף הזה ו... מניחה אותה, את הענף על חברתה המתה, וחברתה מתעוררת לחיים. הבן אדם שעומד שם פשוט נדהם, אומר, וואי, מה? זה עץ החיים? זה עץ שיכול להחיות מתים? מקסים, מדהים, אני אקח אותו, אלך לארץ ישראל, אלך למערת המכפלה, אני עורר את אברהם יצחק ויעקב, את האבות ואת האמהות, והמשיח הגיע. הוא מיד זורק אבן על הציפורים האלה, הם שתיהם מתעופפות, הוא רץ, לוקח את הענף, אין מאושר ממנו. לוקח את הענף, עוטף אותו יפה, הולך הביתה, אומר לאשתו, תקשיבי, אני הולך להביא את המשיח, הולך להביא את הגאולה, את תראי תוך כמה ימים, זהו, נגמר הגלות.
אשתו אומרת לו, יאללה, קום, מלך. הוא מיד עולה על סוס, חמור, ודוהר אל ארץ ישראל. מגיע לארץ, זה לא כל כך קל, בימים ההם, זה איזה שבוע הליכה. מגיע לארץ ישראל, מסתכל על הענף, לראות שהוא שמור, הענף שמור, רק הוא טיפה קצת התייבש. אז הוא אומר לעצמו, רגע, אולי כשהוא יבש הוא לא עובד? בטח עובד. ככה מסתפק בדעתו. אז הוא אומר, אני אעשה איזה טסט, אני אראה איזה משהו, מישהו שמת, או איזה בעל חי שמת, ואני אראה אם זה עובד. הולך והוא רואה פתאום גבייה של פגר מת, של כנראה אריה, משהו כזה. אז הוא לוקח את הענף, לחשוב פעמיים, מניח אותו על הגבייה של האריה המת, והנה פלא, זה פשוט עובד, איזה יופי. הוא רואה איך שהגבייה הזאת מתחילה לקרום אור וגידים, ושירים ממתחים, והאריה ככה חוזר לחיים, והוא נמתח, והבן אדם, מה זה מאושר, כל כך שמח, ופתאום האריה ככה מזדקף, והוא קולט, וואי, אריה, מסוכן, רץ עם הענף ביד, רץ, רץ, רץ. אבל האריה, שכנראה היה רעב, רץ מהר ממנו, ועשה מה שהוא יודע לעשות. אומר המדרש, מסקנה, תב לביש לא תעביד, וביש לא ימתה לך. אל תעשה דבר טובה לאדם רע, כדי שלא יגיע לך דבר רע. הבעיה הגדולה היא לא שהבן אדם הזה נטרף, זה באמת חמור מאוד וכואב מאוד. הבעיה היא שהענף ביד לא הגיע למקום הנכון. היה יכול להביא גאולה ולא הביא גאולה, כי הוא ריחם על החזרים. זה לא רק סיפור לפעם, זה סיפור לנו, בדור הגאולה. שהאבות רוצים לקום. רק שאת כוחות החיים והרחמים אנחנו מפנים למקומות הלא נכונים, לעזה. להגג. ככה לא מקימים מלכות. אם רוצים להקים את מלכות בדוד, צריך את כל הרחמים להפנות למקומות הנכונים. את כל כוחות החיים. לתת למקום הנכון. זה התפקיד. זה הייעוד. זו השליחות שלנו. תב לי, ביש לא תעביד. אל תעשה דברים טובים לאנשים רעים. ממנו לא יהיה לך רע, ביש לא ימתה לך. את המסר החשוב הזה, חכמנו העבירו לנו. גם דרך שאול המלך. גם דרך אחאב, שעוזר למלך הרם. כן, מרחם על מלך הרם. מה אתה מרחם על מלך הרם? בסוף מלך הרם, אותו מלך הרם, בסוף בא והורג את אחאב. למה אתה צריך לרחם עליו? מלכי ישראל, מלכי חסד הם. תפסת את אויבך. תעשה כמו יהושע בן נון. שים את רגליך על צוואר האויב. ותגמור אותו. למה אתה מרחם? הרחמים האלה זה רחמים על אכזרים. אסור לרחם על אכזרים. אסור. זה הרחמים האמיתיים. זה מה שאומר רחמנה. אסור לטעות בטעות של שאול המלך. מי שלא טעה, והייתה הנכדה שלו, שתקנה את הקלקול הזה. אסתר, אסתר המלכה. אסתר המלכה, כשבא אליה המן ובקש רחמים, יש לי אישה, יש לי ילדים, בבקשה. אתם עם רחמן, את בת אברהם אבינו, תרחמי עליי. היא לא מרחמת עליו. היא מבינה שלרחם עליו זה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. עכשיו הוא חלש, היא מרחמת עליו, היא תסובב את הגב, הוא ינשוך. אסור לרחם על נחשים. טוב שבנחשים הוא רוצץ את מוחו. זה המוסר היהודי. איתו הולכים, הוא הרבה יותר יעיל מהמוסר הנוצרי שאומר, נתנו לך סתירה, תן תהליך שנייה.
אף אחד בעולם לא קיים את זה, בוודאי לא הנוצרים. אנחנו בוודאי לא צריכים לקיים את המוסר הנוצרי שאף אחד לא מאמין בו. יש לנו את המוסר היהודי. הולכים איתו, מביאים אור, טוב, צדק, רחמים, חיים, ברכה לעולם. אמן ואמן.